אתמול היה רגע של קסם. הייתה פה זמרת עם כל פעמונים, צלול ונקי ויפה, והיא בחרה שיר בול. היא בחרה את השיר של דיסני מתוך פוקהונטס, והיא עשתה לו הגשה ועיבוד כמו שאין ביוטיוב אצל אף אחד אחר. כנה. וזה נוגע בלב. זה נוגע בלב, זה... הרי אני כל החיים חלמתי להיות וירטואוז ווקלי, אוקיי? כמו הזמרות שיש להם 7 אוקטבות, סלין דיון, ריטה, כל האלה. למה? כי הגבוהים זה... וכל השנים, והאישון, וגם זה שאני גבר, אז עכשיו הגבוהים שלי לא משהו. בקיצור, זה לא משנה. זה נגע לי בלב. וזאת הנקודה. וזה למה אנחנו עושים מוזיקה. עודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. הללויה.